הביאו לי מחשב, מיליון שקל הלך לי ככה ביום. לא נראה שהייתי עושה את זה היום. והיום אני מרוויח 30 שקל ברוטו, אחי. 40 שקל ברוטו, בשעה. רק רע היה לי, כאילו, לא היה לי מישהו שידריך אותי נכון ויגיד לי ככה וככה. היה לי תאום, בוא תיפול עליה, בכיף, בוא. יש בור, בוא תקפוץ, כאילו. זה מקבל חבילות, הוא לוקח ארגזים, שודדים בטרנינג. כמה פעמים מצאתם את עצמכם בשיחה על הכסף הגדול ששחקני כדורגל מרוויחים? ומה אתם הייתם עושים עם הכסף הזה? מסתבר שהמציאות שונה לגמרי. הרוב הגדול של השחקנים מגיע לשלב בו הוא מאבד כמעט הכל, ובמקרה הטוב, חוזר לנקודת ההתחלה. אני בטוח שהיה לך באיזשהו שלב בחיים המון כסף. המון, הרבה מאוד, כן. אני יכול להגיד לך שהייתי מסודר. אני הייתי מסודר, הילדים שלי אמורים להיות מסודרים. זה אומר שאני לא יכול, נגיד, להיות במצב של לפקוד, כי יש אנשים שאומרים, תשמע, אפילו את הבסיס הזה אין לנו. בוא נגיד, ביחס למה שהיה לי, נשארתי עם משהו שהוא מאוד בסיסי. אבל הרווחתי את הילדים שלי. טל בנין היה אחד הכדורגלנים המרוויחים ביותר בישראל בשנות ה-90 ותחילת שנות ה-2000. בעוד מרבית הכדורגלנים לא תכננו את עתידם ואיבדו את כספם במהלך הקריירה, המקרה של בנין הוא מקרה מיוחד. הגירושים עולים הרבה מאוד כסף. כשהייתי בתחילת התהליך, היה אדם שליווה אותי ושאל אותי, אם עכשיו אני אומר לך, להרוויח את הילדים או שלהיות נניח במרחק של זמן, במקום שלא יישאר לך כלום, אתה מוכן לוותר? עניתי לו שאני מוכן לזה. כאילו, אני מוכן להפסיד את כל מה שיש לי כדי להגיע למטרה הזאת ולהשיג את מה שאני חושב שנכון באמת לילדים שלי. אז הוא אמר לי, אם זה כך, אז כאילו תצא לדרך. רוב הכדורגלנים גדלו בבתים ובאזורים בהם לא היה מודל לחיקוי, הכוונה להתנהלות כספית נכונה, או אפילו מי שיעצור אותם שנייה לפני הנפילה הגדולה. אתה היית מקבל כל חודש 30, 40, 50, היית שם בצד? הייתי מכסה את המינוס. באמת? למה? זאת אומרת? הייתי מקבל 30, 40, 50, הייתי מבזבז 80. זה מכוניות, וזה לצאת לבלות, וזה לנסוע לאילת. אתה יודע, שאתה מקבל סכומים כאלה, אתה עושה את זה, מה? עוד חודש יש לך עוד סכום, ועוד חודש יש לך עוד סכום. ואז עוברת שנה ועוד שנה ועוד שנה, ואתה מוצא את עצמך בעצם בלי כלום. אני לא מכיר את הצורת חיים הזאת. אני לא מכיר אותה. אני לא מכיר אותה, אני לא מקבל אותה. אני לא יודע מי חינך אותם. אני לא יודע למה, מה הוביל אותם לחשוב שהם... תשמע, אולי הם מסתכלים על שחקנים באירופה ורואים את השחקנים באירופה, הם באמת מרוויחים מיליונים ונוסעים בפרארי. אנחנו, חבר'ה, אנחנו מדינת ישראל. תסתכל בחשבון בנק שלך, רוב השחקנים מרוויחים פה 15,000 שקל, 20,000 שקל. זה עובד שיש לנו איזה ערן זהבי אחד כזה שיכול לעשות באמת מה שהוא רוצה. כל שאר השחקנים צריכים לדעת לבנות את החיים שלהם. לא היה לי שהייתי קטן. אז שקיבלתי את הכסף הזה, רציתי לעשות דברים, לקנות, לעשות, כיף, נוסע, הולך, חוזר. כאילו פיצית את עצמך על כל השנים. כן, על כל השנים שהייתי ילד שלא היה לי. כל הזמן אמרו לי אין. זה היה מין פיצוי, איזשהו פיצוי לפצות את עצמי. איך ניהלת את הקריירה מבחינה כלכלית? שמרת על הכסף או שזרמת עם זה? שמרתי, ניהלתי טוב מאוד. לא ניכנס לזה, אבל הקצו לי הרבה כסף. אוקיי. זה מעניין. לא, אסור לדבר על זה. זה משפחתי, אני מבין. לא. אחר כך לא מצאו. היו כאלה שדווקא סיימו את הקריירה במצב כלכלי טוב, אחר זה החלו הטעויות. באותו זמן של המשבר גם התגרשתי, וגם טעיתי, והיו לי הרבה דירות, בלי משכנתה, ומכרתי, ואמרתי על בורסה, ועשיתי המון המון טעויות. לא את כל הכסף, ברוך השם, יש לי מה שצריך, אבל עשיתי, כן, יש לי דירה, ויש לי... אבל עשיתי המון המון טעויות. היו לי 7 דירות בלי משכנתה. עשיתי המון כסף. אתה בעצם יוצא מקריירה ספורטיבית מאוד מאוד מוצלחת, עם לא מעט כסף, מוכר, ולא מעט אנשים מנסים לעשות עליך סיבוב. בוא תשקיע פה, בוא תעשה שם, בוא תיכנס איתי לזה, ואתה חושב שאתה יודע הכל ומבין הכל. הדבר הראשון, שהרואה חשבון שלי אמר לי, ואני לא אשכח לו את זה בחיים לחיוב, הוא אמר לי, תעשה לי טובה, בשנה הראשונה, אל תעשה שום דבר, מבחינת השקעות, מבחינת כסף, אל תעשה שום דבר. תשב, אל תשקיע בכלום. כולם צריכים בסופו של דבר לעבוד. אין בן אדם, בסוף גם 100 מיליון נגמר. כל כסף בסוף, אם אתה לא מייצר כסף, הוא נגמר. וכדורגלנים, אנחנו יודעים מה זה כדורגלנים, באיזה רמת חיים הם חיים.
ועדיין אין לאף אחד, אני חושב. עזוב, בודדים, X, Y, Z, בלי שמות, בלי להזכיר, שיש להם את זה, אבל כל השאר, אין להם. יש איזה רגע אחד, כל יום שאתה אומר לעצמך, נזכר בזה, אומר, וואלה, לא הייתי צריך להיות, לא היה צריך להיות חסר לי עכשיו הכסף הזה, הייתי צריך להיות מסודר. ברור. זה משהו שעובר לך כל... אני קם בארבע וחצי בבוקר, אני עובד בתבורה של עיריית תל אביב. אני מפנה את זבל, בפינוי אשפה, מה אתה חושב? פתאום מתליות בעירייה, להרים זבל, להרים זה, להרים זה, זה לא קל. בהתחלה זה לא קל בכלל. שאתה יודע, יש לפעמים רגעים של משבר, רגעים קשים, שאתה אומר, אתה מקלל את עצמך, אתה אומר, ריבונו של עולם, איפה הייתי וכאילו מה, הייתי יכול להגיע למקומות יותר, הרבה יותר גדולים, הרבה יותר ממה שאני צריך להיות היום. איך התחלת? היום, הימים הראשונים... רציתי לשים מסכה על הפנים שלי. למה? התביישתי. אנשים זרקו לך משפטים, זה... בטח, עד היום זורקים לי. מה אומרים לך? מה, יוסי, מה דר? מה אתה עושה פה? איך הגעת לפה? מה אתה, מה זה? באתי רעב למשחק ורציתי מאוד להכניס כמה שיותר שערים. אני שמח שהיה לי את המזל הזה, והצלחתי להכניס ארבעה שערים, ואני אמרתי עוד פעם, הלוואי שאני אתן שבת הבאה, גול אחד יהיה מספיק לי. אם היום היית מרוויח 50,000 שקל בחודש, כמה היה נשאר? היית חוסר מזה? שאלה קשה.